ברוך השם, יורדים פה גשמי ברכה חזקים מאוד. ברוך השם, קר, יש רוח, תודה לאל. והנה פה אנחנו מתפללים בשבילכם, אחי היקרים. פה אנחנו מתפללים בחוץ, תחת גשם, כפור, לכבוד בורא עולם. פה אנחנו מתפללים ומוסרים נפשנו בשבילכם, אחינו היקרים בארצות הברית, בכל העולם, שהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, יחיש את משיח צדקנו. ורואים איזה גשמי ברכה, גשמים עזים, ברוך השם, תודה לאל.